דמיון אפשר למצוא בין קריית שמונה למכבי נתניה שנפגשות הערב. שתיהן פתחו חלש את העונה, לא הרשימו בגביע הטוטו, ואחרי שני משחקי ליגה הן רק עם נקודה אחת. אבל מעל הכל קריית שמונה ונתניה, כלומר סילבס, דראפיץ' וברדה, הם שותפים לצרה. שני הצדדים נדרשים להנציא את עצמם מחדש אחרי שכוכבי העל שלהם עזבו. אז איך נתניה תסתדר ללא סבא? איך קריית שמונה תשרוד ללא הסלבנק? ליגה ג'פניקה, מחזור שלישי, לילה ראשון, בלי נייג'ל ובלי דיה. ועכשיו קוק בנייה עם הפנים קדימה, מקבל את הכדור, קוק בנייה עם ביתה מצוינת, והנה ברטקוש באתגר הראשון שעומד בפניו. והנה עכשיו גוזלן, אני בהזדמנות, זה צריך להיות השער של מכבי נתניה, איזו הצלת ענק, דיניס מונע כאן את השער, ודיניס ירחיק עכשיו את הכדור. איזו הצלת ענק, אני חושב אחת ההצלות המדהימות שראינו, בוודאי העונה בליגת העל ובכלל בשנים האחרונות. אחמד יהיה לכדור, ברגל שמאל, כדור טוב, ועמוס עוטף לקרן. מוחמד מול לקאו, אביב אברהם הולך על ביתה, כדור מעניין, זה יוצא החוצה, אביב אברהם. מוחמד ראשון אל הכדור של עמוס, אבל הוא מעביר אותו דווקא לגרסיה, שמתיים הולך לאחור ומעביר את זה מצוין לריאן. אחמדי לידו, עדיין ריאן, מקביע בניסיון למצוא את אבוחצירא, גם מוצא אותו! יו! הצלת ענק! יו! של דני עמוס! איזו יופי של התקפה יו! של קריית שמונה, אבוחצירא כבר ראה את הכדור ברשת, עמוס שולח את היד ומונע כאן את ה-1-0 של הקבוצה המקומית. עכשיו גוזלן, דיניז מנצח אותו, ועכשיו ריאן, 4-4, קריית שמונה צריכה לדייק, היא יכולה לעלות כאן ליתרון, הנה גרסיה מקבל, גרסיה אולי יניף את רגלו השמאלית, זה מה שהוא עושה! איזה גול! איזה גול! לוי גרסיה! מדהים את האצטדיון! 1-0 קריית שמונה, מי בכלל זוכר את נייג'ל הסלבנק כשעושים גולים כאלה? אתה מסכים איתי? אתה מסכים איתי? שאמרתי לך שהוא לא נופל מהסלבנק, הוא טוב יותר מהסלבנק. מוקדם. אבל איזה גול! אני אומר לך... זה הזמן לחילוף השני של מכבי נתניה, שובל גוזלן יוצא. ובמקומו פטרוס, בת שיראי, כדור חופשי לזכותה של נתניה, הזדמנות גדולה, הכל ברגליים של אביב אברהם שבועט את הכדור על החומה, וגם את הריבאונד הוא בועט על החומה. גם עכשיו הכדור נגע ביד, אבל מה? הכדור ניבט לתוך הידיים, אין מה לעשות. האם נתניה תשיג את השוויון? קוק בנייה עם כדור מצוין, וברטקוש עודף את זה לקרן. מכבי נתניה עם הפסד נוסף, נקודה מ-9, מברוק וברכות לקריית שמונה, ניצחון בכורה עונה בליגה ג'פניקה, 1-0 מרגע אחד של קסם בדקה ה-60,